दाना बेचक दाना दाने ऊपर दाना ईचक दाना बेचक दाना बेचक दाना दाने ऊपर. נסיעה לדרום הודו בעונת הפסטיבלים היא הזדמנות להתרשם מהטקסים, מהמקדשים ומעל הכל מהמאמינים. ההתחלה הייתה צנועה, מקדש פה, מקדש שם, שיבה, וישנה, קרישנה, זה רוכב על עכבר, זה על טווס, חולצים נעליים, נועלים נעליים, וכוהלה וכוהלה. בעונה זו מציפים את הדרכים אלפי הולכי רגל. הם הולכים ברגליים יחפות במשך שבועות לעבר מקדש כלשהו. האמת היא שלא ידענו שזאת ההלוכה הראשונה בסריה הארוכה שעוד נראה רבות כמוה. עצם הסיגוף מביא אותם לדרגת קדושים, ובדרך המאמינים משפיעים עליהם מכל טוב. יש ביניהם הנושאים את פסלי האלים שלהם לעבר נהר קדוש, שם יטבלו ויקרצפו אותם. לכם עבודת אלילים? חלילה וחס לא נראה. כך נראו כנראה אבותינו הקדמונים. זה קצת מוזר למי שמורגל לבסוק לא תעשה לך פסל ולא תמונה. ומה עם חיי היומיום? הרי צריך גם לאכול. לא רק אורז יש בהודו. נשים אלה מתפרנסות מאיסוף סרטנים בשולי בריכות המלח שלצידי הדרך. אבל נחזור להודים ולמנהגים. איזו מאומה, איזו רבויה. באמצע הרחוב מברכים על המכונית החדשה, ומעבר לפינה, הפיל מברך אותנו תמורת 5 רופיות. לא רק מהפיל קיבלנו ברכה, יחד עם עוד אלפי הודים, הצטופפנו במקדש מנקשי לצפות בגילוי פני האל. עד שכחנו שהמקדש עבור המאמינים הוא מקום לאמונה בניסים, כמו ההורים לילדה הזאת שרק מצפים לנס. בין לבין נציץ בשוק הפרחים. אנחנו בתוך שוק צפוף משהו. צ'ורי צ'ורי הם גורי סי פיאר קרנגי, צ'ופקי צ'ופקי דל קי באטי יאר קרנגי. צ'ורי צ'ורי הם גורי סי פיאר קרנגי. ביקור בעיר לעת ערב הוא חוויה בפני עצמה. הצפיפות, הצבעוניות, החיוכים, הכל מתערבב לצד תהלוכות של לוויות מכל עבר. זה שהודו היא יצרנית האורז השנייה בעולם כבר אמרנו, וזה שבהודו הנשים הן סוללות הכבישים עדיין לא אמרנו.
दिल तो पागल है दिल दीवाना है दिल तो पागल है दिल दीवाना है יום רודף יום ותהלוכה רודפת תהלוכה ובהודו כמו בהודו הכל צבעוני, רועש, גועש על מנת להשתלב בקצב המסחרר, לא פסחנו על נסיעה מטורפת בטוקטוקים. תת היבשת ההודית מחולקת ל-28 מדינות. נעבור עכשיו מתמיל נאדו במזרח למדינת קרלה במערב. רק נעבור את הרי הגץ ונהיה במדינת קרלה. עברנו למדינת קרלה. כאן אנשים אחרים, שפה אחרת, אבל התהלוכות, הצבעים ורעם התופים, לנו לפחות, נראים ממש אותו הדבר. מוכרחים לקחת נשימה, אז נעשה את נחתה בתעלות שבדרום קרלה. עכשיו נחזור לתהלוכות. לא רק הולכי רגל מקיימים את מצוות העלייה לרגל, יש כאלה המגייסים למשימה פילים. עד כה ראינו את דבקות המאמינים בתהלוכות, בתקסים ובמקדשים. אבל על מנת לראות את שיא האקסטזה, נצטרך לקחת רכבת עד לצפונה של מדינת קרלה ולהגיע לכפרים מאוד נידחים. אנחנו בדרך לכפר נידח בצפון קרלה. למשך מספר ימים בני הקסטות הנמוכות הופכים לאלים ואפילו הברהמינים מבקשים מהם ברכה. मेरा जूता है जापानी ये पतलू इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये पतलू בזמן שהאוכל מתבשל בצד אחד של הכפר, מכינים את המדורה בצד השני.
मर जाएगा मिट जाएगा करना मिली है नहीं मिले חלק מהטקס כולל הליכה על גחלים, טקס התי ים, שפירושו להיות אל. התוששנו מטקס התי ים, וכבר אנחנו בדרום מדינת קרלה, בקוצ'ין, ממנה הגיעו היהודים לארץ. יש כאן אמנם כ-50% נוצרים, אבל התהלוכות שלהם בהחלט דומות לתהלוכות של שאר ההודים. चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे ओ ये क्या बदतमीजी है ולפני שנחזור הביתה לקצב החיים המסחרר שלנו נעשה סיבוב קצר בנמל קוצ'ין ועל רקע השקיעה המדהימה נתהה מה כאן בהודו מושך ומרתק כל כך את הצעירים מכל העולם חגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה